ראש הממשלה ושר הביטחון מר בנימין נתניהו, שרי הממשלה וראשי מערכת הביטחון, הרמטכ"ל ה-22 אביב כוכבי, מכובדיי כולכם, בוקר טוב. בתום 40 שנות שירות ו-4 שנות כהונה כרמטכ"ל, אני חותם דרך שהייתה לשליחות חיי. את הצבא שאליו נכנסתי כאחד החיילים אני עוזב היום לאחר שזכיתי לעמוד בראשו. כחייל צעיר בן 18 הנחתי ידיי על התנ"ך ונשבעתי אמונים למדינת ישראל ולצה"ל. ברגע ההוא אל חובותיי האישיות נוספה חובה לאומית המשותפת לכולנו, החובה לקחת חלק בהגנה על ביתנו המשותף. ידיעה זו צריכה להוביל כל חייל עוד לפני שירה בנשק, כל מפקד עוד בטרם פקד אחריי. היא המובילה אותנו לצאת למשימתנו ולהיות נכונים לחרף נפשנו למען המולדת. לאורך שירותי ראיתי בחובה זו אחריות למלא משימות רבות ולעשות כל מאמץ להחזיר את חייליי הביתה בשלום. מתוך אחריות זו הצבתי את יעדיי הראשונים כרמטכ"ל, ולאורה אני מביט בצבא שאני משאיר אחריי. צבא כשיר, מוכן ועוצמתי שחיזק את כוחו בתבונה ובנחישות. צבא שיזם והפעיל כוח ב4 חזיתות, ושהוכיח כי בעבורו החתירה לניצחון היא ערך עליון. כצבא עם המרכיב את שירותיו מכל גווניה של החברה, עלינו לשמר מעל הכל את מקומו של צה"ל במרכז הממלכתיות וההסכמה הלאומית. בעשייה חסרת פניות הוכחנו כי צה"ל ראוי לאמון הציבור. לאורך הדרך ידענו להעריך כל ביקורת מבוססת ועניינית, הקשבנו ולמדנו. ב4 השנים האחרונות רשם צה"ל הישגים ראויים לציון, ביצע אלפי פעולות של הפעלת כוח עוצמתית ומדויקת, וקיבע את מעמדו בעיני אויביו כצבא מתוחכם, מפתיע ויצירתי. הישגים אלה הושגו לא בדברי רהב, אלא בצניעות, בחשיבה מעמיקה, בתכנון מוקפד ובביצוע מקצועי תוך הטלת ספק, שיפור תמידי ובחינה מתמדת. העשייה הביטחונית אינה מתכנסת תמיד לכותרת בת 8 מילים. יש בה תהליכים ארוכים ומשמעותיים, גלויים וסמויים, המבטיחים את ביטחון מדינת ישראל ואת עוצמתנו. תוצאותיה ניכרות בבירור לאורך הגבולות וברחבי המזרח התיכון כולו, במבצעיות, בהתייעלות ובמוכנות. החל מעיצוב גרף האימונים החדש, דרך התעצמות במכפילי כוח, בבניית מודל מותאם וכלה בחיזוק מעמד הלוחם בצה"ל. רק מי שראה את החיבור שבין הפעילות בשטח לתהליכי התכנון, רק מי שהיה עד לעוצמה שהופעלה בכל לילה לעומת השקט שאליו קמו אזרחי מדינת ישראל בכל בוקר, יכול להעיד על המוכנות והכשירות של צה"ל למלחמה ועל כוח ההרתעה שלו. בחרנו להתמודד עם האויב החזק. מדי יום כוחנו נבחן בהצלחה במניעת התבססות איראנית בסוריה ועצירת ההתחמשות של ארגון חיזבאללה בלבנון. זה בא לידי ביטוי בהסרת איום המנהור ההתקפי על מדינת ישראל, בבלימת הטרור בעזה ובאיוש, ובפעילות התקפית רציפה לכל אורך התקופה. אך לא די בכך. האתגרים רבים ואתגרים רבים עוד יכונו לצה"ל בעתיד. ביום כניסתי לתפקיד דיברתי על אתגרי השעה. כאלה הם חייבים אותנו יותר מתמיד לפעול בנחישות, בתחכום ובשיקול דעת. בחלוף 4 שנים אבקש לחזור ולהוסיף לדברים האלה. חובתנו אינה מתבטאת רק באופן שבו נעמוד מול אתגרי השעה, אלא באופן שבו ננצל שעה זו כדי להתכונן לאתגרי המחר. בראייה מפוכחת אנו יודעים
כי אין בכוונת אויבינו לחדול מהניסיון לפגוע ולהשמיד את מדינת ישראל. משימת הביטחון נעשית מורכבת ומאיימת יותר, אך מולה ניצב היום צה"ל חזק ועוצמתי. את העליונות המבצעית, המודיעינית והטכנולוגית נדרש צה"ל להוסיף ולהבטיח. עלינו לזכור כי מבחננו הוא מבחן התוצאה. התוצאה שתיקבע בשמירת מוכנות גבוהה מאוד למלחמה, ואני משוכנע ברוח האנושית ובעוצמה של צה"ל לנצח כל מלחמה. בגאווה אני מבקש להעביר היום את הפיקוד על הנכס היקר ביותר של אומתנו, צבא ההגנה לישראל. הפיקוד על הצבא מועבר היום לך, רב אלוף אביב כוכבי, מפקד ראוי מאין כמותו לעמוד בראש צבא ההגנה לישראל. אביב, הצבא שאני מעביר לידיך היום הוא צבא מתקדם שנותר נאמן לשורשיו ולרוחו. בשנים הרבות שבהן פעלנו יחד בשטח ובמטה הכללי, זכיתי להכיר אותך כמפקד בעל עוצמות ויכולות של מנהיגות ופיקוד, אשר יכול ויוכל לעמוד בפני האתגרים המורכבים ביותר. אני בטוח כי נחישותך וניסיונך הרב יופנו במלואם לחיזוק מוכנות צה"ל ועוצמתו, לשמירה על דמותו וערכיו ולטיפוח הגאווה שבלב אנשיו. זהו תפקידנו, ואותו עלינו למלא בלא מורא וללא משוא פנים. במעמד זה אבקש לעצור ולהצדיע ליקירינו, בני המשפחות השכולות, ולאחינו לנשק. לאחינו לנשק, פצועי צה"ל שעודם מתמודדים במסע החלמה ארוך. כל מפגש איתכם היה לי מקור לתעצומות נפש. אני כואב על כך שמשימת החזרת בנינו הנעדרים לגבול ישראל טרם הושלמה, ויודע כי צה"ל יוסיף לפעול להשלמתה מתוך מחויבותנו לצועדים בשירותנו. ראש הממשלה, שרי הביטחון בתקופתי וראשי זרועות הביטחון, בכל שנותיי כרמטכ"ל הבנו את גודל האחריות שאנו חולקים, וידענו כי רק בשיתוף פעולה הדוק נוכל להבטיח את עתיד המדינה. אני מודה לך, ראש הממשלה ושר הביטחון, על השותפות, הגיבוי והאחריות המשותפת לחיזוק ביטחון מדינת ישראל. חנה רעייתי היקרה ובני משפחתי, ההערכה שאני מקבל בתום 40 שנות שירות היא כולה שלכם. בכל זירת לחימה שאליה נקראתי, בכל תפקיד שאותו ביצעתי, בכל שעה קשה הייתם איתי במובן הפשוט ביותר של המילה. אני מודה לכם ואוהב אתכם. חיילי צבא ההגנה לישראל ומפקדיו, גם מכם אני נפרד היום. בכל פעם שעוצמתו של צה"ל זכתה לשבחים, הייתי גאה לדעת שמקור העוצמה הוא בכם. צעירים וצעירות האמונים על תכנון מעמיק ועל ביצוע אמיץ. חיילים ומפקדים שגם ברגעים אלה ממש פועלים בכל הגזרות בדבקות מעוררת כבוד למען מימוש ייעודו של צה"ל להגן על המדינה, להבטיח את הקיום שלה ולנצח במלחמה. לאורך כל דרכי פעלתי לפי שני ציוויים עיקריים. הראשון, סוף מעשה במחשבה תחילה, והדבר השני, עשיית הדבר הנכון לעשותו כדי לעשות צבא חזק יותר, צבא ערכי יותר וצבא שיודע לתרום לביטחון מדינת ישראל. בסיום דרכי אני מבקש להפקיד בידיכם את שני הציוויים האלה, כחלק מכריע ביכולתכם להמשיך ולצעוד באופן נחוש, תחבולני וממלכתי לאור ערכי צה"ל ולהבטיח את ביטחון מדינת ישראל.